ברית החדשה, אז בטח ספר כל כך רדוד, עברית גרועה, שקרים היסטוריים, מלמדים טעם שלנו לפחד מהספר הזה. באמת שהייתי בשוק. 2000 שנה משקרים לעם שלי. אני באה ממשפחה מרוקאית, ישראלית. הייתי צמה ביום כיפור, יודעת את התפילות של הבית כנסת המרוקאי, אהוב עליי בקריאת אונו. קראתי בכל לב, ענני אדוני, חוקך אין צהרה. מי שמרוקאי יודע, זה דברים ש... אין יום כיפור אם לא שרים את זה ככה. בגיל 15 גיליתי סוד, אחותי הבחורה, נהייתה נוצריה או משהו כזה, מאמינה בישו. זו הייתה סיטואציה מאוד לא קלה במשפחה שלי. כעסתי על זה מאוד, היה חשוב לי יהדות, ציונות, אמרתי, מה זה? את בוגדת, את נוצריה עכשיו, את לא מהעם שלנו יותר, שתפו לך את המוח, את באיזושהי קאט, לא ראינו אותה. ארוחות שישי הרבה זמן. הלכתי לתנועת נוער הרבה שנים, הייתי מאוד רצינית בזה. הלכתי לגרעין, לחוות הכשרה, קומונה, צבא, נחל. בסיום השירות הצבאי פנו אלינו ממשרד הביטחון והציעו לנו ליישב בסיס צבאי נטוש בגליל. והקמנו שם קיבוץ. רצנו אנשים כמו קארל מרקס, למדנו הרבה פילוסופיה, פסיכולוגיה. אנחנו נעשה חברה יותר טובה, חברה אוטופית, סוציאליסטית, אידיאליסטית. לא היה אלוהים, זאת אומרת, אין אלוהים. זה היה דבר ברור מאליו. התחלתי להתעסק בדו-קיום של יהודים וערבים, לעזור לזולת, לעזור לחלשים. והייתי בטוחה שאני בדרך הנכונה, שמצאתי את האמת. באיזשהו שלב התפקחתי, הבנתי שעם כל האידיאליסטיות, עם כל היפות נפש שלנו והאידיאלים היפים, ביום יום אנחנו לא חיים בצורה אוהבת אחד לשני. הבנתי שהכל היה בשבילי שקר, זה לא חיים שרציתי לחיות. חיפשתי את עצמי, הייתי די בדיכאון, מה כל ישראלי עושה? עובד ונוסע לטייל, אמרתי אני אסע לדרום אמריקה. בסוף הבנתי שאין לי מספיק כסף לטיול ארוך בדרום אמריקה, אז נסעתי להודו. מה עושים בהודו? כולם יודעים. בסוף גם אם אתה נגד או בעד סמים, אתה מוצא את עצמך באיזשהו מקום, מעשן משהו. אני זוכרת שהייתי בגואה. קיבלתי מייל מאחותי השנייה. גם היא עכשיו מאמינה בישוע. עכשיו זאת אחות שהייתה בקבלה, מדיטציות, ספיריטואליות, הילינג. ואני אמרתי, רגע, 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 מה קורה פה? עוד אחות אחת השתגעה, שתפו לה את המוח, היא נסתרפה לקאט הזאת, נהייתה נוצריה. מה קורה למשפחה שלי? אני אתחיל לקרוא, אני אתחיל לחקור את זה. אני אלך ואני אוכיח להם שהם טועות. עסקתי ברית חדשה. ניגשתי לספר הזה בחשש. מלמדים טעם שלנו לפחד מהספר הזה. בטוח ספר גרוע, רדוד, עברית גרועה, שקרים היסטוריים. גיליתי אומץ, התחלתי לקרוא בזה, ופשוט באמת שהייתי בשוק. אמרתי, וואו, מה זה? זה ספר של יהודים. זה הכל פה בארץ ישראל. וישוע, הוא משלנו. למה משקרים לנו כל כך הרבה? 2000 שנה משקרים לעם שלי. ו... אני זוכרת שפשוט כל כך אהבתי את ישוע. אני באתי מחיים שסוציאליסטים, שמנסים להיות אנשים מושלמים ונהדרים בכוח של עצמם. ופתאום יש מישהו כזה כמו ישוע, שהוא כל כך טוב, פשוט בגלל מישהו לא מנסה להוכיח את עצמו לאף אחד. והוא חי חיים שבאמת מקבלים את האחר ואוהבים את האחר ובשיתוף עם התלמידים שלו. אמרתי, אם יש אלוהים, אני רוצה לדעת בעצמי. לא רוצה דעת, לא רוצה שיגידו לי, את חייבת לעשות ככה וככה 100 פעמים, להתפלל. יש לי אלרגיה ורגישות לדעת, זה לא מעניין אותי דעת. גרתי אז בתל אביב, עיר החטאים. אני זוכרת שטיילתי עם הכלב שלי ליד הים, אמרתי, אלוהים, אם אתה קיים, תראה לי באמת. אם ישוע זה באמת המשיח והוא הבן שלך, אני רוצה לדעת. אני באמת רוצה לדעת. ואם אתה אמיתי, אני אתן לך את כל החיים שלי. יותר ממה שנתתי שהייתי בקיבוץ, סוציאליסטית, בגרעין, והייתי אחת המנהיגות, אני אתן לך הכל.
וממש הרגשתי את הנוכחות של אלוהים, ואת הנוכחות של ישוע המשיח, ופשוט אף אחד לא היה צריך להסביר לי. פשוט ידעתי שישוע הוא חלק מאלוהים. נפלתי על הרצפה בחדר שלי, חזרתי בתשובה, אפילו לא ידעתי מה זה לחזור בתשובה, לא הייתי בכיוון של זה בכלל. לקחתי את הסמים שלי, זרקתי אותם לפח, עם הבנגים, עם אקססות, עם הכל. באיזשהו שלב ההורים שלי גילו שגם אני מאמינה בישוע, אני בטוחה שזה היה להם מאוד קשה, אבל הם באמת ראו את השינוי בחיים שלי. הם ראו שאני הפכתי מאדם דיכוני ומבולבל וחסר מטרה לאדם יותר שמח, יותר שלב. פשוט הבנתי שזה המשמעות של החיים, להכיר אותו, להכיר את ישוע. I saw the Lord and he answered me and delivered me from every fear, and those who look on him are radiant, they'll never be ashamed, they'll never be ashamed. This poor man cried and the Lord heard me and save me from my enemies, the Son of God.